מזמור שירו לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה חושיה לו, ימין וזרוע קודשו. הודיע אדוני ישועתו לעיניך גויים, גילה צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. חריו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה. בחצוצרות וכל שופר, חריו לפניך מלך אדוני. אילן חיה ולא תבל, ויושביו. נחרות אינך וכפי, יחד חרים ירננו. לפני אדוני קיווה לשיפוט הארץ, שיפוט תבל בצדק וימים בימי שרים. אמן.